טבלה מעניינת שמבוססת על ממצא של דורון ויסום בקיום מצוות מינימלי בתורה עם הפסוק שהשם נראה אל אברהם ורשאל אברהם אמר לזרחה נתתי את הארץ הזאת, כלומר קשר ברור של קיום מצוות שהוא הערובה לירושת ארץ ישראל, והפסוק שמופיע ממש מתאים שאומר עקב שמר אברהם בקולי וישמע משמרתי וישמור משמרתי מצוותי חוקותי בתורותי אז זוכים לקבל את הארץ. כן, טבלה מעניינת וכמובן מלמדת. מה שמעניין פה שהתאריך שמצאנו מופיע פה התשע"ה בצורה מעניינת מהמינימליים בראשית, שמלמד באמת שהייתה שנה שמיטה, שהיה זמן ראוי באמת לקבל את הארץ, אבל כנראה שחסר קצת קיום מצוות. חיפשנו את תאריכים אחרים, ראינו פה מתשע"ה מופיע פה בתשע"ו, אבל כפי שאמרנו משמעות העיקרית של הטבלה היא שעל ידי קיום מצוות, בקיום מצוות זוכים ישראל להבטחה שהשם הבטיח לאברהם, יום אל זכה אתן את הארץ הזאת.